מה לפי דעתך מחבר בין אנשים? אהבה. שמחה ואוכל. זה מספיק קשה. האופי של האנשים. חברות, עזרה, משפחה, אהבה. נתינה, התחשבות, סבלנות וסובלנות. בין האישי מחבר בעיקר הכסף, כמו שאמר נפוליאון, העולם עומד על כסף, כסף, כסף. הידידות, קרבה, הרצון המשותף להיות ביחד. אהבה, יחד, תקשורת, האופי שלה. האופי. אופי. אמרתי. אישיות. תכונות משפחה. אישיות. זוגיות. לתת כל הזמן ולקבל. ערים! עבודה. שפה. נימוס, כבוד הדדי. The thing I feel that connects people is humanity. יחסות אלוהית. אהבה, חברות, ידידות. כימיה ביניהם. אינטרסים. דת. אהבה. אהבת חינם. אהבה. שיחה נעימה, יחס טוב. פייסבוק, חברתיות, סקייפ.